שאנחנו עושים בנושא אינטיון, ואחד מתוך כמה רבים שיגיעו אלינו בהמשך. מה, מהשיח של אופיר ושלי והרעיונות שהעלינו בקבוצה, נולד מזה לא שניים, לא שלושה, קצת יותר סשנים. אז אנחנו נשלב חבר'ה מהקהילה שידברו, את אופיר, חברים ממייקרוסופט. שיבואו ויתנו לנו קצת אינטיון ואת כל האפשרויות והיכולות והדינמיות שיש בכלי הזה וכל מה שעוטף אותו. המיטאפ היום יהיה מוקלט, הוא יעלה לערוץ יוטיוב, איפה שנמצאים כל המיטאפים בעברית, יש לנו סריה של מעל מיטאפים. ואם יש לכם שאלות, תפתחו מיקרופונים, תפתחו מצלמות. אם לא נוח לכם, תשאלו את זה בצ'אט עצמו, ומדי פעם שאופיר יעצור, אז אנחנו נשאל את זה בשבילכם. וזהו, אופיר, הבמה שלך. טוב, תודה רבה. אז אני אופיר גביש, Cloud Infrastructure Team Lead ב-Essense כבר בחמש שנים האחרונות. ניסיון של... בערך 15 שנים בתעשייה בכללי. כן, והיום אנחנו נדבר על אינטיון, על Labs, על Group Memberships, איך מגדירים דרך אינטיון, ומיגרציה של Group Policies, בעצם GPO, שנמצא באונפרם לאינטיון, לענן, איך הכל עובד. אז נראה לי שאפשר להתחיל. טוב, אז אני אסביר ככה בקצרה איך, איך עובד ה-flow של בין ה-intune ל לדו לדוייס. במקרה שלנו מחשב של Windows 10, אז בגדול, מה שקורה, יש לנו בעצם את ה-Intuion Service שלנו, שזה בעצם ה-MDM Authority שלנו, שם יושב בעצם כל הדאטה בייס, כל ההגדרות, וזה השרת, נקרא לזה השרת או השירות, שאליו המחשבים מדווחים ומקבלים את הפוליסות. ספציפית על, על Confidation Profiles, אולי עוד כמה דברים כמו Compliance Policies, זה ה-flow שבו זה עובד. אז Intune בעצם מעביר למחשב, מדבר עם המחשב בפרוטוקול של OMA DM, Open Management Alliance Device Management, אם אני לא טועה. הפרוטוקול הזה בעצם... הוא בשימוש בשביל לדבר עם ה-Device. מה שאנחנו מעבירים על גבי הפרוטוקול, זה, זה נבנה לגבי הומה oh URI. כל הומה oh URI בעצם מפנה לאיזשהו ספציפיק CSP שנמצא ב-Device. CSP זה ה-Configuration Service Provider שלנו. אנחנו עוד נדבר על זה בהמשך. הפרוטוקול והצורה שבה בעצם התוכן והערכים מועברים למחשב, הפוליסה, זה בפרוטוקול שנקרא SyncML, הוא מבוסס XML. ברמת הרשת התעבורה עוברת ב https וככה בעצם יש CSPs. כמו שאמרנו ה-Cloud, Configuration Service Provider הם בעצם ה-OS או בעצם ה-CSP בעצם עושה Expose ל-Registry, או כל CSP ממופה ל-Registry Location, ה-OS עושה Expose ל-CSP כדי שה-MDM Authority יכול לנהל אותו. Uh, וה csps הם בעצם, הם אחראים לקרוא, uh, לקרוא את, את הערכים שאנחנו מקבלים, לקבל את הקונפיגורציות, להכיל, להכיל אותם על ה-Device, uh, וגם לעדכן בחזרה את ה אז um, yeah. um, setting versus custom or UI. ב החדש נקרא לזה, בעצם כל ההגדרות שאנחנו יכולים להגדיר, במקרה הזה פה זה policy של device restrictions, אבל גם administrative templates נראה מאוד מאוד דומה לזה, וגם settings catalog אולי נראה טיפה שונה, אבל גם עובד באותה צורה בעצם, יש לנו איזשהו גוי מאוד נחמד שאנחנו יכולים איתו להגדיר פוליסות, שככה בעצם user experience שיהיה קל ונחמד לעבוד איתו, אבל בעצם לפני שהיה קיים כל הפוליסות, כל ההגדרות שאפשר באמת להכיל היום מאינטיון, גם דרך ה-settings catalog וגם דרך ה-administrative templates, פעם בעצם זה היה מאוד ראשוני, והיינו מגדירים כמעט הכל דרך costum ה-URI, שאני מראה פה בתמונה בצד ימין. ואפשר לראות שספציפית screen picture URL, ההגדרה הזאת שאפשר להגדיר פה ב-Device Refrictions ואולי בעוד כמה מקומות בפוליסות שבעצם נמצאות בגוי, את אותו דבר בדיוק אפשר להגדיר עם קוסטומו יום יום uri יום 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 ואז במקרה שלנו זה יום Uh, ולא קסטרין אימג'. Uh, כן, אז uh, בעצם כל דבר ש, ש, שנמצא בפוליסות היפות ש, שיש בגוי, באינטיון אפשר לעשות גם עם קוסטום <tune> או מיורייז. Uh, נדבר על זה <tune> עוד בהמשך. Uh, אז ככה, מה ההבדל בין, uh, מה ההבדלים? נקרא לזה בין, בין, בין premise וה-cloud, כשאנחנו מדברים על Device Management. אז ב-on-premise יש לנו את ה- Group Policy, שזה ה-authority שלנו מבחינת ניהול של קונפיגורציה על Devising. בענן יש לנו את ה-MDM, שבמקרה שלנו זה Intune. באון פרמיס, קונפיגורציות יושבות בסיס פול פולדר, ושם נשמרים גם הפוליסות, גם ה-ADMXים, גם הקבצים שבסופו של דבר נשלחים למחשב, ובענן יש לנו את ה-Intune Database, שם יושבים גם בצורה אולי קצת שונה, אבל קצת דומה, גם כל הקונפיגורציות, כל הקבצים שנשלחים לדווייס. Um, באון פרם יש לנו את ה... Uh, לעומת ה-CSPs שיש לנו בענן, יש לנו uh, מה שנקרא CSE, שזה Client side Extensions, uh, הם אחראים על uh, לקרוא ולעשות פרוסס ולהכיל בפועל uh, את ההגדרות ששמנו על המחשב. Uh, בעצם קבצי DLLים שיודעים לקרוא uh, ולפתוח קבצים uh, בצורה... קבצים כאלה של נקודה פול או נקודה א.אן.איי, זה הקבצים שמועברים למחשב על גבי SMB פרוטוקול. לעומת בענן, שיש לנו את ה-CSPs, שהם, כמו שאמרנו, עושים Expose ל... הם, הם עושים Expose והם ממופים ל-registry keys. התעבורה ברמת ה-Network עובדת ב https לעומת SMB. <camina> והsync/ML זה הפרוטוקול שדרכו מועבר הפוליסות למחשבים, זה מבוסס XML, אפשר לראות מי שירצה, אם יהיה לנו זמן יותר לעומק, איך נראה גם קובץ sync שמועבר לדווייס. ועכשיו אני אעשה איזה דמו קצר אה, לגבי אה, Group Policy אה, Analytics and Migration. אה, Imported ADMX, על אפשרות בעצם לייבא ADMX לענן, לא, לאינטיון, אה, ולה, ולהגדיר איתו הגדרות, אה, ואיך אה, מגדירים גם קוסטום or my URI. אה, אז זה, זה, יש לנו בעצם את ה... אם אני אכנס חזרה לא, לאינטיון, יש לנו פה את אינטיון, אנחנו נלך ל-Devices, ותחת ה-Devices יש לנו פה את Group Policy Analytics. ב- Group Policy Analytics אנחנו יכולים בעצם לעשות אימפורט ל- Group Policy Objects, ואנחנו נעשה עכשיו איזושהי הדגמה. Uh, הצורה שבה צריך להוציא את זה מה, מהדומיין קונטרולר uh, שלנו דרך הגרופ פוליסי מנג'מנט קונסול, היא בעצם uh, לעשות כפתור ימני על ה-Policy ו-Backup, uh, לשמור את זה לאיזושהי תיקייה. בתוך התיקייה שהוא שומר את זה יהיה לנו, מבין שאר הקבצים יהיה לנו גם קובץ כזה gpreport.xml, אני אבחר אותו, נעשה so Next ו- Next ו- Create. הוא כבר מראה לי איך נקרא ה-Policy ב-On-Prem, uh, זה ספציפית audit policy שבחרתי, ורואים uh, בעצם מאוד מאוד מהר שהוא סיים לייצר את הריפורט, uh, רואים את האחוזי תמיכה שבעצם יש ב-MDM לעומת ההגדרות שיש ב-Intune, שמתי פה איזשהו default domain policy שיש לנו לצורך דוגמה, לראות שרק 70% מההגדרות אפשרו, אפשריות, כי בעצם באינטיון אין, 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 אין צורך לנהל את הדברים האלה. חלק מההגדרות שיש לי פה ב דומיין פוליסי הם הן בעצם בגלל זה הם, הם, זה רק ב-70 אחוז, כי אין, אין צורך כבר להגדיר אותם מאינטיון. אין, זה, זאת, זאת בעצם הסיבה. אם אני אלחץ פה על ה-100 אחוז, אנחנו נוכל לראות את כל ההגדרות שנמצאות בפוליסי. Uh, יש לנו פה שלושה עמודים עם המון המון הגדרות, uh, רואים בעצם, uh, אפשר לראות גם את ה-Groop Policy Settings category, אם זה מוגדר ב, בסטינג, uh, את ה-MDM support, אם הוא נתמך או לא, מה ה-value ועוד כל מיני דברים מאוד מעניינים, ואת ה-CSP mapping, בעצם אפשר לפי, לפי זה לדעת, Uh, ולבנות גם קוסטום ה-URI, שיפנה בדיוק, סליחה, uh, שיפנה בדיוק ל, ל, להגדיר את ההגדרה הזאת, אז יש לנו פה בעצם את הקוסטום ה-URI שהם פונים אליו, ב, uh, את זה, בפוליסי, uh, ואפשר ללחוץ uh, על מייגרייט, uh, uh, אנחנו נצטרך לבחור אם אנחנו רוצים את כל האפשרויות, אז יש לנו כפתור פה של Select All on Ones Page, אני אבחר את הכל ונמשיך הלאה. אנחנו רואים חלון של איזה settings בחרנו, אפשר לעיין ולוודא שבחרנו בדיוק את ה settings שאנחנו רוצים ומה ה-values שמוגדרים בהם. לתת שם לפרופיל, אז audit, policy, for devices. ‫נלך ל-assignments, ואני אעשה ‫אסין לקבוצה של ה-Intune Demo Devices שלי. יש פה בעצם את המסך הסופי, שבו אני אעשה deploy. ולאחר שיצרנו את ה-Policy, ‫אנחנו יכולים בעצם ללכת ל-Configuration Policies, ולראות, את הפוליסי שיצרנו, נקרא audit policy all devices, ויצרתי כבר כאלה בעצם לפני, רק שנייה אני אחזור לזה, זה בעצם גם פוליסי שעשיתי מיגרציה מאותו, מאותו פוליסי, פשוט כבר מוכן וכבר applied על ה אפשר לראות שהוא applied, מה, על, על איזה יוזרים או על איזה uh, דווייסים, אפשר לראות איזה settings, אם זה בסקסס או אירו או קונפליקט, ו, um, ואפשר לראות בעצם שהוא לקח את, ה, את ההגדרות ובנה אותן בצורה של uh, settings catalog. Uh, בעצם אם אנחנו נבנה פרופיל חדש ונבנה אותו בטייפ של settings catalog זה ייראה בדיוק ככה. Uh, אם אנחנו נראה, נרצה להוסיף setting זה ייראה בדיוק ככה settings catalog. Uh, בעצם בגלל שכל ההגדרות האלה כבר נמצאות ב-settings catalog הוא העדיף ליצור את זה וזה בהחלט נכון כי זה צורה הכי, הכי נכונה והכי טובה. אפשר לראות שהוא באמת ייבא את כל ההגדרות. והן מוכלות על המחשב. זהו. אז מה עושים במקרה, ויש לדוגמה, כמו שראינו פה, 70% מההגדרות הן נתמכות ב-MDM. יש לנו כמה אפשרויות. האפשרות הראשונה שאני אראה זה בעצם לעשות אימפורט ל-EDMX. Okay. יש לי פה Outlook לא פיין, אבל לא נורא. אז בעצם אפשר לעשות אימפורט לייבא ADMX שיש לנו מהגדרות של המחשב, מה שיש לנו ב-DC, כמובן ב אפשר לייבא, אפשר גם לייבא קוסטום ADMX. שאני אוכל... קוסטום äh, äh, ADMX, אני לא בטוח שאפשר להביא לפה, אבל אפשר לעבוד איתו, אני אראה את זה בהמשך. Uh, אז אני אבחר קוסטום, את, את ה-ADMX שלי, ונבחר גם את ה-ADML שלו, של הקובץ שפה. נעשה לזה קריאייט. זה בעצם בדיוק אותו דבר. אז... אין צורך, רק רציתי להראות בעצם את התהליך עצמו, uh, ועכשיו כש, uh, כש, כשאני אלך uh, ואני אעשה Create Policy חדש, אני אבחר פה Templates, אז יהיה לי פה את זה, את Imported Administrative Templates, עדיין נמצא בפריוויו, למרות שזה פריוויו כבר הרבה זמן וזה עובד מצוין. Uh, אני אתן לו שם, במקרה הזה אני משתמש ב-ADMX uh, uh, של... Uh, ווינגט אוטו אפדייט. אופיר שתסיים עלו שאלות בצ'אט. אוקיי. Okay. אבל uh, נמתין. אין בעיה. Uh, אז ברגע שאני יוצר uh, פרופיל שהוא uh, על אימפורטד ADMX Uh, אם הייתי מייבא עוד ADMX חוץ, מ... חוץ מזה שהבאתי, היינו יכולים פה לראות בעצם את ההגדרות שאפשר uh, uh, לסרק איתן מכל ה-ADMXים שעשינו להם אימפורט. Uh, אבל פה uh, בעצם הבאתי רק uh, אחד, אפשר לראות איך זה נראה ההגדרות. Uh, אפשר, אם נלחץ על זה, אז יש לנו בעצם ממש, אם אנחנו עושים נייבל, יש לנו ליסט לתת, במקרה הזה זה בהגדרה הזאת. Uh, במקרה הזה יש לנו רק מנייבל, יש גם מקרים שצריך פשוט להכניס איזשהו, הנה יש לנו לבחור מ-Dropdown List, uh, אז כן, גם עם Imported ADMX אפשר לעבוד בצורה מאוד, מאוד יפה ונוחה, uh, ואז להכיל בעצם את, את ההגדרות, לצורך העניין נעשה פה איזשהו משהו, נגדיר איזה כמה דברים, ונדחוף אותם לדווייס. Uh, update בינתיים, שיש בבוקר. ב-assignment uh, נשים את הקבוצה שלי. נקריאט. כן, okay. uh, איזה שאלות עלו? אוקיי, okay, שאלה ראשונה זה... של, uh, הקשנייה, של ישראל, האם לא עדיף לייצר מחדש את הדברים מאשר לעשות ייוון מ-GPO? כי בעצם זה לעשות ייוון מערכת כביכול לשנה, למערכת יותר מודרנית וחדשה. אז תלוי, בחלק מהמקרים כן יהיה, יהיה עדיף ליצור מחדש. גם כדי לעשות איזשהו מעבר על הפוליסי שאתה רוצה להעביר לענן, לדעת בדיוק מה אתה מגדיר, איך אתה מגדיר אותו, ולראות אם יש איזשהו הבדלים שאתה רוצה שיהיה. אבל אם יש פוליסי, כמו שראינו במקרה הזה, שיש בו לא מעט settings, אז זה דווקא צורה... מאוד, מאוד טובה לעשות, לעשות מיגרציה לענן, בעיקר ספציפית למקרה שלנו שעשיתי מייגרייט, אז ראינו שבעצם הפוליסי נוצר את הכל תחת ה-settings catalog, אם אני אצור פה עכשיו פוליס פרופייל טייפ של Settings catalog, אנחנו נוכל לראות שההגדרות הן בדיוק כמו בפרופיל שהוא יצר לי שהוא עשה מיגרציה. וזה אומר ש... אם היית בונה את הפוליסי הזה מחדש, כנראה שזה היה נבנה בדיוק באותה צורה. אז פה בעצם אינטיון מייקרוסופט מאפשרים לך לעשות את המיגרציה בצורה הרבה יותר uh, uh, קלה ומהירה, uh, וזה עובד בצורה מצוינת. Uh, כמובן שיש צורך, אתה יודע, uh, לעקוב אחרי זה ולעשות אודיטינג ומוניטורינג ולראות שבאמת מה שאתה רוצה שיעבור, יעבור בצורה תקינה. Uh, אבל כן, זה, זה, זה כלי שאני בהחלט חושב שכדאי להשתמש בו. אני השתמשתי בו לא מעט פעמים uh, בשביל להעביר את, את החברה שלי, uh, חברה שאני עובד בה, מ-GPO ל-Intune. ואחרי זה אולי קצת שיחקתי עם מה שהוא יצר לי ואולי פיצלתי פוליסות, אבל כן, השתמשתי בכלי הזה והוא מצוין. כן, עוד שאלה? אוקיי, מצוין. כן, עוד שאלה של חיים, מציין/שואל, סלש לפי מה שראיתי gpu מכילים בתוכם, משאבים פנימיים בצורה של unseptath, לא יוצרו באינטיון מכיוון שברור גם למה הם לא נתמכים. אז חיים, אם אתה רוצה להרחיב. אני רוצה רק לוודא את זה, אני ציינתי את זה כהערה, אני פשוט ניסיתי לייבד בעבר כמה, כמה כאלה, כמה גם פוליסי, ואז נתקלתי במצב שראיתי לא נתמע, שיש גור פוליסי שבאופן עקבי לא, לא נכנסו, וזה כאלה שמכילים יונסיפאט. לצורך העניין, אם אני מפק או נן... עבור, לא יודע מה, מחלקה ב-SMB, או אם אני מדפסת, מדפסת, או דברים כאלה שהם יויון סיפרת, אז הוא לא, ה לא יכול לעבוד עם זה באופן טבעי, כי זה מול הענן, זה לא מול שורות מקומיות. יש דרך להתגבר על זה, האמת שאם סיימנו עם ה import add ADMX, אז אני יכול, זה בדיוק מה שרציתי להדגים עם ה-Customer או עם ה-URI. באמת. אז אני אלך ואני אראה את זה. ואחרי זה תשמור לנו עוד איזה דקה לשאלה נוספת. בשמחה. אז לפני שהיה, כמו שאמרתי בהתחלה, בעצם פעם לא היה setting's catalog בכלל, ה-administrative templates היה מאוד מאוד מוגבל. והיינו עובדים הרבה, מי שעבד בהתחלה עם אינטיון, הרבה מאוד עם קוסטום הומה URI's, ובקוסטום הומה URI's אפשר לעשות דבר מאוד מאוד מעניין, שנקרא לעשות ADMX Ingestion, okay? ואפשר לקחת קוסטום ADMX שלנו, שאנחנו כתבנו, אוקיי? Okay? Uh, זה ספציפית ADMX ש, שמצאתי בגיטאב וקצת uh, ערכתי אותו, קצת שיניתי אותו בשביל להתאים אותו לצרכים שלי. Uh, זה בעצם uh, uh, ADMX שיוכל, שיכול לעשות uh, uh, Drive Mapping uh, על המחשב. אפשר uh, לראות פה את ה-OMA URI בשביל uh, לעשות ADMX Ingestion ל-ADMX uh, הזה על המחשב. אז בעצם אני מגדיר לו ככה מה הנתיב של ה-CSP יהיה, אפשר להגיד. זה, זה ככה אני דוחף בעצם את ה-EDMX, גם פה זה בפורמט של, ב, ב xml based ככה אני דוחף את זה למכשיר, ואז אני יכול להכיל עליו הגדרה, כמו לדוגמה, לעשות מיפוי של... קונן R, אפשר לראות פה שאני פונה קצת, קצת שונה פה עם הסימנים האלה, אבל אני פונה לאום ה-URI שבעצם ייצרתי פה, ופה אני נותן לו את הדאטה, וכשאני עושה את זה, אז אתה רואה, אני יכול בעצם לפנות ל-UNCPF, אני יכול להגיד לך שניסיתי את זה בפרודקשן, בחברה שאני עובד בה, וזה עובד. Uh, אז אפשר לעקוף מגבלות מסוימות שיש באינטיון עם קוסטום או מיורייז, וכמו שאמרתי גם כל, כל ההגדרות היפות שיש בגוי, גם אפשר להגדיר עם קוסטום או מיורייז, מה שחסר אפשר, לא הכל, אבל יש הרבה דברים ש, שיש, יש דברים שחסרים אולי. בהגדרות בגוי ואפשר להגדיר איתם אותם עם קוסטום מומיורייז, אם זה עונה על השאלה. ובחלק הזה כבר גם סיימנו תודה רבה. ועוד שאלה לפני שאתה ממשיך הלאה לנושא הבא. סגי שואל מה עושים במקרה של 70 MDM support, איך מתמודדים? אולי ה-70 נהפך שם עם העברית, חברי רוצה להצביע? סליחה, ה-70 אחוז בעצם, אם, אם נמצא פה, אם אנחנו רואים שיש פה 70 אחוז, אז איך מתמודדים? יש, יש בעצם, אפשר, אני, אפשר לראות פה באמת את ההגדרות פה אצלי שלא נתמכות, אז חלק מהם רשום לנו ממש שהם Deprecated, וזאת הסיבה. שהן לא נתמכות בענן. Uh, יש עוד דברים שבעצם הם, במקרה פה שלי, הם קשורים ספציפית ל-on-prem, uh, לדיבור מול, uh, מול DC uh, ובתצורה של, של Active Directory On-Prem, uh, וזה ערכים שקשורים לזה ופחות לקונפיגורציה של device בכללי, בגלל זה הם לא נתמכים פה. אבל, Uh, כמו שאמרתי, אם, אם, uh, אם, רוצים מספיק, uh, אם רוצים מספיק ומתאמצים מספיק, אני מאמין שיהיה אפשרי לייצר קוסטום ADMX, כמו שהראיתי קודם ב, ב, uh, ב, בדרייב מפינג שעשיתי, אני מאמין שיהיה אפשרי לייצר קוסטום ADMX שאפשר לדחוף אותו לדבייס גם מאינטיון ולשלוט גם על הערכים כאלה. אוקיי, סגי, אני מקווה שזה ענה. נמשיך. אז אני אחזור לנצגת, ואני אסיים עם איזה כמה טיפים מעניינים בנושא של אינטיון וקונפיגוריישן configuration אז עוד איזשהו משהו קטן, Group Policy, אם אנחנו מדברים על מיגרציה של Group אינטיון שוב, אז Group Policy מתעדכן כל 90 דקות עם אופסט של 30 דקות לפה ולשם. לעומת זאת, אינטיון עושה סינכרון, אני מתעלם מה-24-48 שעות הראשונות שהDevice יוצא לו לא אינרול. Uh, במצב הרגיל של, של device intune uh, הוא עושה עוש סינק מול intune כל שמונה שעות. Uh, אבל למשהו ש, שאני לא ידעתי עד לא מזמן ואני בטוח שיש עוד כמה שלא יודעים, uh, מגרסה, לפני גרסה Windows 10, 19, 03, לא היה את ה-scheduled tasks. וה-Device לא, הסת, לא הסתנכרן לא מול אינטיון בצורה אה, אוטומטית כל כמה שעות, זה לא היה קיים בכלל. אה, ו Intune, ברגע שאנחנו משנים קונפיגוריישן profile שמוכל, שהוא אסיינד לאיזשהו Device, אה, או שאנחנו עושים אסיינמנט חדש, אינטיון דואג לשלוח נוטיפיקיישן לאותו Device, שהוא Assigned ל-Policy, גם אם היה שינוי לפוליסי, policy הוא כבר Assigned עליו, גם אם עושים Assignment לקבוצה חדשה לפוליסי קיים, אינטיון דואג לעשות Notification ל כדי שהם יתעדכנו מיידית. המחשבים שהם אונליין ומקבלים את ה-Notification הם מתעדכנים די מיידית, זה קורה מאוד מהר. אני יכול להגיד אז כל מי שחשב שאינטיון זה רק כל שמונה שעות וצריך לחכות, לא. יש הגדרות שתופסות מאוד מאוד מהר. יש CSP'ים שמשאירים את הסטינג אחרי שהם מורידים את הפוליסי. אם אנחנו נלך ל-configuration profile מסוים ואנחנו נמחוק אותו, או אפילו נוריד את ה זה תלוי ב-CSPs. חלק מהם, הם משאירים את הפוליסי אחרי שעושים, מסירים את הפוליסי, שזה נקרא טאטוינג, היוזר יכול לשנות את הפוליסי כי ה-GPO, זה כבר לא מוכל מאיזשהו אופוריטי של MDM או GPO, אבל הסטינג נשאר כמו שהפוליסי ישאיר אותו. יש, רוב ה-CSP'ים, אני חושב שרובם כבר יודעים uh, להסיר את הפוליסי שהם שמו, זאת אומרת ברגע שמסירים את האסיינמנט או מוחקים את הפוליסי, ה-CSP uh, מבין שמחקו את הפוליסי והוא הולך והוא uh, לא רק uh, לא מגדיר את זה ועושה שהיוזר לא יוכל לשנות, אלא הוא מסיר את הפוליסי שהוא, שהוא עצמו הגדיר ומחזיר את זה לדיפולט, זה משהו חשוב לדעת. Uh, Compliance Policy, אם מגדירים Compliance Policy, Uh, הוא תמיד מנצח קונפיגוריישן פרופייל, זאת אומרת אם שמנו קומפליינס פוליסי uh, uh, שבודק, נקרא לזה בודק, כי הוא באמת עושה אכיפה גם על קומפליינס פוליסי, בודק אם יש אנטי וירוס פעיל על המחשב. הוא ינסה להפעיל איזשהו אנטיווירוס, כמובן שבמקרה שלנו זה את ה-, את ה Microsoft Defender אנטיווירוס, אלא אם כן יש אנטיווירוס אחר שנרשם אה, ב-AMCI Provider ותחת ה-Security Center, אבל אה, אם נגדיר ב-Compliance Policy אה, שהמחשב חייב להיות, בשביל לעמוד בקומפליינס חייב שיהיה עליו אנטיווירוס, לעומת זאת נגדיר פוליסי אחר שמכבה את ה- Microsoft Defend the Artive נגיד, אז ה- Compliance Policy תמיד ינצח את ההגדרות שמוגדרות ב-Configuration Profile. יש הגדרות שהן ככה, אפשר להגדיר, לשלוט עליהן או לבדוק אותן נקרא לזה, גם ב- Compliance Policy וגם ב-Configuration Profile, אז Compliance Policy תמיד ינצח. אם יש מקרה כזה, בקונפיגוריישן פרופייל אנחנו נראה את הסטטוס של Not Applicable, כי ה-Compliance Policy תופסת. Compliance Policies, אם שמים שניים uh, שהם uh, על אותו setting, אז ה-Most Restrictive Wins, עוד משהו שחשוב ונחמד לדעת. Um, עוד טיפ בשביל לאפשר uh, uh, סמוטר מייגריישן מ-on-prem GPO לאינטיון, intiון זה בעצם להגדיר את ה-set MDM to win uh, over GP, אני אראה גם איך הגדרתי את זה ויש מדריכים באינטרנט. זה uh, בעצם מאפשר לנו לדעת שאם שמנו uh, configuration profile, שתואם לאותן הגדרות שיש uh, ב-GPO, שהמחשב מקבל, אז אנחנו נוכל לוודא שההגדרות שאנחנו עכשיו מקבל הן מאינטיון. אם יש קונפליקט, כמובן, אם ההגדרות הן לא אותן הגדרות כמו שמוגדר באינטיון, שניהם יתפסו. אם יש קונפליקט, נקרא לזה, אז אנחנו יכולים לדאוג לכך שה-MDM, ההגדרות מאינטיון, ינצחו, בדיפולט זה ה-GPO. ו-Trouble שוטינג, אז MDM Diagnostic Report שאפשר לעשות בסטינג uh, uh, תחת האקאונט, uh, האקאונט וה-access uh, work or school, uh, זה דייגנוסטיק ריפורט שיכול מאוד לעזור uh, לראות מאיפה הבעיה מגיעה, איזה קונפיגוריישן פרופיל לא תפס, איזה setting לא תפס, uh, ואולי לתת לנו עוד איזשהו אינסייט uh, על, על הסיבה. <אנס> <אנס> ויש את ה-event logs שאפשר למצוא באינטרנט, אני יכול גם להראות פה, שמראים את כל הסינכרון מול intune, אם יש policy שלא הצליח לרדת, של שלא תפס, בעיות סינכרון למיניהם, בעיות רגיסטרציה או enrollment מול intune, זה, זה הכלים, זה אה, משהו כזה קטן נוסף. אה, אני אראה בקצרה, ממש טיפה, רק את הפוליסי של ה-set אה, MDM to win over GPO. הוא מתעקש להיות איתי עכשיו. תמיד תמיד זה זמן טוב לאיזושהי שאלה, עד שזה כן. ניתן. נכון, נכון. דניאל שואל, מה בנוגע להחרגות של מחשבים ספציפיים? אם הייתי רוצה להחריג תחנה ספציפית, מפוליסי ספציפית, האם ההחרגה מתעדכנת בזמן סביר, או שצריך לחכות שעות כמו שהיה בעבר? והאם עדיין יש צורך ביצירה של קבוצה חדשה של החרגות ולהוסיף אותה לפוליסי? על מנת להחליג תחנה ספציפית, האם היה שינוי גם כאן? Okay. אני חושב שזה ש... יותר משאלה אחת, ואומנם okay. באותו נושא. נכון. Uh, okay. אוקיי, אז, אז אני אענה, וביחד uh, עם זה שאני אסתכל ככה על ה-policy שרציתי להראות, ה-MDM-Winds Over GPO, אז אפשר להגדיר את זה גם בסטינגס קטלוג, וגם בקוסטום customer on כמו שאמרנו. Uh, בסטינגס קטלוג זה נראה בצורה כזאת, זה נקרא קור פוליסי קונפליקט ו-MDM Wins Over GPO. אז לענות על השאלה שלך, ל-assignments, יש לנו כרגע אפשרות לעשות Assignment או לגרופס, או ל- All Users או ל- All Devices. לצערי עדיין אין, לא יודע אם לצערי או לשמחתי, כי... אני לא חושב שזה נכון גם לעבוד מול מחשבים ספציפיים. וכן, אני, אני אגיד לך מה, מה, מה אני עושה כש, כשאני צריך לעשות אקסקלוד, אני מייצר קבוצה שאני, עם, עם שם דומה לפוליסי, שרשום אקסקלודד, ושפה וש, אני, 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 אני עושה לה לסיין לאקסקלודד גרופ, ושם אני מנהל או בצורה דינמית או בצורה ידנית את ה-members ואני מוסיף לשם מחשבים או יוזרים שצריכים להיות excluded. אם זה עונה על השאלה. זה, ו... זה, זה תמיד ינצח את ה... אם נגיד המחשב נמצא גם ב-Included groups וגם ב excluded אז ה exclude ינצח את ה-Include? כן. כאילו הפוליסי לא יחול עליו אם הוא נמצא גם ב-Included Groups וגם ב excluded Groups. נכון מאוד, נכון מאוד. הכוונה היא בעצם, אם אתה עושה בעצם הרעיון שתוכל לעשות או גרופ שכללי לכל החברה נקרא לזה, ולעשות Xclude לגרופ group מאוד ספציפי וקטן, וגם אפשר לעשות Add-all devices ולעשות Xclude לגרופ group זה עובד באותה צורה. Um, וכן, אפשר לעשות, להוסיף פה בעצם כמה קבוצות, נקרא לזה uh, גדולות, um, ש, שהמחשב יכול להיות אפילו ממבר בכמה מהקבוצות שהוא, שהם, שהם included, uh, מספיק שהוא יהיה באחת מהקבוצות שהם excluded והוא יהיה excluded. Uh, מבחינת הזמן שזה לוקח, אז כמו שאמרנו, Intune uh, דואג לבצע uh, notification לדווייס, גם במצב של אינטיון וגם במצב של אקסלוד, גם במצב שאינטיון צריך להסיר את הפוליסי מהמחשב, הוא דואג לשלוח לו נוטיפיקיישן. Uh, להגיד לך שזה קורה, תמיד זה קורה מהר? לא, יש קצת hiccups uh, לכל, לכל שירות uh, SAS. אז גם לאינטיון יש קצת היקאפס משלו, אבל uh, מהניסיון שלי זה קורה ב, ב, די מהר ו, ועובד בצורה uh, טובה מאוד. אני, אני פשוט לא משתמש עדיין באינטיון, אבל uh, ב sccm למשל אתה יכול לשלוח פוש ולקבל עדכון באותו רגע. אין משהו כזה באינטיון שאפשר לשלוח יש. פוש דרך התחנה? יש. אז יש, אם אתה רוצה שהתחנה תתעדכן. אני שנייה הרי גם איך מגדירים את ה... את ה-custom עם ה-URI של ה-MDM uh, wins over GPO, אפשר למצוא את זה באינטרנט, אני יכול גם לשתף, uh, וה-value זה אחד, אם זה, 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 זה enabled. Uh, יש, אם אנחנו הולכים לדווייס מסוים, אבל כמו שאמרתי, uh, אם אתה עושה איזשהו שינוי בפוליסי, האינטיון כבר דואג לשלוח לו נוטיפיקיישן, אבל כן, אתה יכול לבוא לדווייס, יש לך מפה כפתור סינק, וזה מה ש... זה בעצם notification ידני נקרא לזה, שגרמתי לאינטיון לשלוח לדווייס, אני שולח לו notification, תעשה סינק עכשיו, ואפשר. כן, אוקיי? Okay. תודה רבה. בשמחה? אפשר, אם אתה רוצה גם לעשות את זה לקבוצה מסוימת, או לכמות של דווייסים, אפשר לעשות את זה גם עם פאושל או גרף API. אפשר לעשות את זה לכמות מסוימת של מחשבים ולא אחד-אחד ולעשות סינק. קצת יותר לעומק אבל. אלי, מה אתה אומר? יש זמן לעבור על הלאפס? כן, רגע, יש פה עוד איזושהי שאלה של אורי ואז ניתן עוד כמה דקות של לאפס בשביל שלא נגיע לשעה עשר פלוס. אורי שואל, איפה אני יכול לראות לוג של Device Compliance? לוג של Device Compliance. שמחה. אז יש לנו כמה, כמה מקומות. דבר ראשון, תחת Device Monitoring, תחת ה monitor אפשר לראות כל מיני דברים בלתיים שמייקרוסופט נתנו לראות, ריפורטים שגם קשורים לקומפליינס, יש פה ריפורט של נון קומפליינס דווייס, או Policies with Not קומפליינס, and Errower אז יש פה דברים שאפשר מאוד להיעזר בהם, וגם כשהולכים לקומפליינס, דוגמה, עשיתי פה איזשהו ניסיון, אז אפשר לראות ממש בפו עצמו מה קומפליינט, מה לא, אפשר לעשות view-report ולראות איזה מחשב הוא קומפליינט ואיזה מחשב יש עליו איזשהו error. זהו? אני אוסיף עוד משהו קטן לגבי הלוגים של device compliance, אני... גם, גם מהאזור של מייקרוסופט מיקרוסופט, מיקרוסופט. אז אני בא יותר מהאזור של מייקרוסופט סנטינל, ולמי שרוצה לדחוף את זה, או אפילו לשים אחר, יש ממש Device Compliance O�ג, אורג, ואפשר לשלוח את הדיאגנוסטיק לוג הזה לתוך סנטינל, ולהסתכל על דברים מבחינה טקסטואלית, מי שרוצה לחפש, לעשות קוסטו קווירי, וכן הלאה. מעניין. לא רק uh, is compliant yes or no, אלא מעבר לא לזה. לא, לא, לא רק. הרבה, הרבה מעבר לזה, אמנם לא, לא הייתי אומר ברמת uh, הבורג, אבל עדיין קצת יותר מפורט ממה שהממשק נותן, ושוב, למי שרוצה לעבוד uh, טקסטואלית, yeah. ממש okay. בטקסטינג okay. וקוורי. Okay. עוד שאלה okay. של חיים, okay. שהוא גם כאן מציין, הדבר שבינתיים הכי חסר, ביחס ל sccm הוא שימוש בקולקשן על בסיס מכנה משותף. בסוגריים, לדוגמה, עבור כל המחשבים שמותקנת בהם תוכנה מסוימת. יש אפשרות חלקית בשימוש דיינמי גור. והאם יש צפי למעקף זה? אז עד כמה שידוע לי, לא. לא, לא משהו שאני מכיר. אני גם אין לי איזשהו אינסייד אינטל ממייקרוסופט, אה, ככה שאני לא יודע אם יש משהו כזה מתוכנן, אה, אז לצערי אני לא, לא יכול כל כך לענות על השאלה, מעבר ללא מכיר או... ת, תמיד, תמיד, אפשר, תמיד אפשר לאמץ את ה-User Feedback, לפחות זה השם העשן שלו, את ה היוזר נכון. פידבק, וליצור איזושהי אה, דרישה. ואם נעשה הרבה רעש, אז גם אולי זה... איך יקרה לא. עם זה משהו. או רעש, או שמייקרוסופט בעצמם גם יראו את ה... יראו, יחשבו, יראו שיש איזשהו ערך מוסף בפיצ'ר הזה, ויחליטו לאמץ את זה. יכול להיות. אז יאללה, בוא ניתן ממש כמה דקות ללאפס. מעולה. ואז נסכם, וזהו. אוקיי. אז uh, uh, Labs, local administrator password solution. Uh, למה אנחנו צריכים אותו? למה? כי uh, ה-local administrator account בכל uh, מכונה נוצר uh, בצורה דיפולטיבית והוא enabled, בדפולט הוא enabled. Um, בדרך כלל מה שקורה בארגונים זה בין אם התחנה מותקנת באופן ידני, בין אם זה אימג' כלשהו, בין אם זה אופרנינג סיסטמפ דיפלוימנט כמו WDS או SCCM או אחרים, אה, בדרך כלל יש איזשהו פסוורד אה, על החשבון אדמיניסטרייטור שהוא אה, משותף לכולם, אה, לכל התחנות, מה שמאפשר אה, תקיפה, להשתמש בטכניקה של פסטה האש ולאטרל מובמנט, מה שאנחנו לא, ממש לא רוצים. אי אפשר לעשות דיסייבל, אי אפשר להסיר לא, לא את, את, את האקאונט עצמו, אי אפשר למחוק אותו, אי אפשר להסיר אותו, אפשר רק לעשות לו לא דיסייבל, ובעצם כמובן שאפשר לעשות את בחזרה, שזה לא מבטל את הצורך ל... לפסוורד פוליסי. Uh, זאת אומרת, גם, הדווי, גם, ה, גם אם אנחנו משאירים את, ה, את החשבון שאנחנו מנהלים עם הלאפס דיסייבלד, uh, עדיין כדאי uh, לנהל אותו עם לאפס ולהחליף לו פס, uh, סיסמאות באופן, uh, uh, באופן uh, די uh, uh, קרוב, נקרא לזה. Uh, קצת על מייקרוסופט uh, Labs <coughs> לעומת Windows Labs החדש uh, ולמה כדאי לעבור. Uh, אז מייקרוסופט Labs זה בעצם הלאפס הישן ש ש ש שכולנו מכירים, שזה בעצם agent שאנחנו מתקינים על, ה על המכונה, זה בעצם, מה שהאג'נט הזה מתקין לנו זה Group Policy CSE, Client Side Extension, שיודע לקבל את ה-Policies מה-Grope Policy. כל פעם ש פוליסי Policy מתעדכן, הוא, הוא רץ,

נקרא לזה שהוא הצליח לשים uh, את, את הפסוורד החדש באקטיב דירקטורי שיש אמור, אם זה מצליח אז הוא משנה את, ה, את הסיסמה של האדמיניסטרטור אקאונט הלוקאלי בפועל. Uh, למה כדאי לעבור? אז uh, ה-Legacy uh, Microsoft Labs uh, הוא Deprecated uh, על uh, uh, OSים uh, חדשים, ספציפית uh, נדבר על, על Windows 11, 23H, 2, uh, זה כבר Deprecated, זה, זה כבר לא אמור לעבוד, לפי דעתי. Uh, אז זה עוד סיבה לעבור ל-Windows Labs. מייקרוסופט uh, בעצמם מאוד ממליצים להעביר את כל התחנות התח, uh, תח, uh, שיודעות uh, לעבוד עם ה-Windows Labs, לעבור ל-Windows Labs. Uh, יש בדוקומנטציה איזה תחנות אפשר להעביר, uh, זה כבר הרבה, כן, סרבר, סרבר 2019, uh, Windows 10 כמובן, uh, אפשר להעביר וכדאי. ה-Windows uh, Labs Feature זה חינמי uh, uh, בכל ה-Windows פלטפורמס. Uh, מה הכוונה בחינמי? זה אומר, uh, הכוונה היא שבעצם, כמובן אפשר לשים גם, uh, uh, גם באון פרם זה חינמי, uh, גם, גם ב-on-prem אפשר לעבוד עם Windows Labs ולא ה-MICרוסופט Labs, מה שמאפשר עוד כל מיני פיצ'רים, uh, ואפשר לעשות גיבוי של סיסמאות, במקום ל-on-prem Active Directory, uh, אפשר לעשות שהם יישמרו ל-Enter ID עם uh, רישיון של Entry ID free. כן? לא, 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 לא צריך את ה-plan 1 או פלן 2, אם אנחנו מדברים רק על Labs, אפשר לעשות את זה עם החינמי. אז Windows Labs הוא עובד גם עם CSP וגם עם CSE, כמו שאמרנו, אפשר להגדיר אותו גם עם Group Policy, עם, עם, יש לו עדיין גם את ה- Client-Side Extensions שלו. Uh, עשו את זה בשביל שיהיה uh, אפשר לעשות מע, מעבר uh, uh, נוח ונקרא uh, לזה לא, לא מזיק uh, בין מייקרוסופט לאפס ומינדואל לאפס, יש לו גם איזשהו מוד שהוא יודע לעבוד uh, ב-Backwards Compatibility מוד נקרא לזה. Uh, הוא מותקן אוטומטית על התחנות מאיזשהו עדכון, אם אני לא טועה, אפריל 22 או אפריל 23. בעל, אני חושב באפריל 23 יצא העדכון, ובעצם הוא כבר מותקן אוטומטית. כבר לא צריך להתקין agent, משהו כזה. אם אנחנו מגבים לאנטרה ID, אז... אנחנו לא צריכים להרחיב את הסכמה ה-on-premise שדרך ה-EDSI-Edit או דרך איזשהו סקריפט ובתקווה שלא נהרוס שום דבר, אז באנטרה רק צריך ללחוץ על איזשהו צ'קבוקס, לאפשר שימוש בלאפס, לעשות סייב וזהו, והכל מנוע לנו. יש כבר הגדרות בילט אין באינטיון באקאונט פרוטקשן account אפשר גם את... את הכל כמובן לעשות עם קוסטום או מה URI, אבל יש כבר בלתי ה-Account Protection Policies, אני אראה את זה. ויש פיצ'רים חדשים, בעיקר מה, ש מה שאני מאוד אהבתי זה ה-Post Authentication Actions, שנראה פה בהמשך. רציתי לדבר גם על local user group, membership. דרך אינטיון, אני לא בטוח שישאר לנו זמן לזה, אז אני אעבור כבר ישר לדמו, ברשותכם, הדמו של הלאפס. אז אם נלך פה ל לאנד Security ו-Account Protection, אז פה יש לנו, זה בעצם את שני הסוגים של הפוליסי שאפשר ליצור פה, ועוד איזשהו פוליסי חדש שאני לא בטוח שישאר לנו זמן, אבל אולי בסשן הבא נגיע לזה, לאקאונט פרוטקשן. אין פה יותר מדי, אבל זה משהו שנחמד ואפשר להכיר. אז הלאפס פוליסי. אנחנו נסתכל על ההגדרות ומה אפשר להגדיר בווינדוס לאפס. עכשיו הוא עוד פעם רוצה להתעכב? נחכה לו עוד רגע, אוקיי. אז כן, אז ההגדרות שיש לנו בעצם להגדיר זה ככה. או לא לגבות את הסיסמה לשום מקום, מה שאני לא רואה את, צור, לא רואה את, את הרעיון, אבל אוקיי. אז אפשר לגבות את הסיסמה ל-azure-id בלבד, Enter-id, או on-prem-active-directory. אנחנו יכולים להגדיר את ה-Password Age, שבעצם כל כמה זמן, כל כמה ימים, ה-Lapse, Uh, המחשב בעצם יבדוק את ה-experation, את ה-experation uh, uh, date, או time, של, ה, של ה החשבון המנוהל, uh, ומתי הוא צריך uh, להחליף. Uh, אנחנו יכולים להגדיר את ה-administrator account name, כמו במיקרוסופט Labs, כן? Uh, אם אנחנו מגדיר אותו, אז כמובן אנחנו לא, נה, לא ננהל את ה-built-in account. אם אנחנו נעשה Not קונפיגר, אנחנו ננהל את ה-built-in-administrator account גם אם אנחנו משנים לו את השם, כן? אם אנחנו משנים את השם של ה-administrator account, הסיד שלו נשאר אותו סיד, וזה מנוהל על פי הסיד. אז אנחנו יכולים לשנות לו את השם, ועדיין לנהל אותו uh, בצורה הזאת, עם Not Configured. הפסוורד uh, קומפלקסיטי, מה שבקרוב... בקרוב יש את זה בקאנרי אדישן edition של, של windows, יהיו עוד אפשרויות של, פלס, של password קומפלקסיטי, דברים מאוד מעניינים. נחכה שיגיע ואז אולי נעשה על זה איזושהי הדרכה קצרה. אז אפשר לבחור את ה קומפלקסיטי, אם זה רק אותיות, רק אם זה כל האפשרויות שלנו. את ה-password Uh, אנחנו יכולים לא להגדיר מה ש... הוא ילך לדיפולטיבי uh, שהולך על 14 קרקטרס, ואפשר uh, להגדיר, אני הגדרתי 18. עכשיו uh, לצורך העניין. Uh, והדברים החדשים והמעניינים שיש בווינדוס לאפס לעומת המייקרוסופט uh, לאפס, uh, אם אנחנו נסתכל על, על האפשרויות בצד של ה... ב-GPO, של Windows Labs, אבל אני לא נוגע שם, אז יש שם גם עוד כמה פיצ'רים נוספים שהם רק מדברים רק על, על on prem Active directory. Uh, אבל מה שאפשר לעשות פה, uh, זה דברים מאוד יפים, uh, שבעצם post Authentication actions, אנחנו יכולים להגדיר אחרי כמה זמן, uh, או, או שאנחנו נרצה uh, uh, מיידית, אבל אפשר להגדיר uh, אחרי כמה שעות. יתבצע האקשן שאנחנו רוצים להגדיר, ובעצם האקשן הזה אומר שבעצם בזמן שמישהו ישתמש עכשיו בלאפס פסוורד בשביל להיכנס למחשב, המחשב, הלאפס, אייג'נט נקרא לזה, זה לא אייג'נט כבר, אבל הלאפס יודע לזהות שבוצע שימוש, ולפי כמה זמן שמוגדר לו יעשה את הפעולה הבאה. Uh, הפעולה הראשונה זה לעשות reset password uh, מתי שנגמר ה-Xpire, uh, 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 וכן, uh, בעצם לעשות רק reset password, uh, ובעצם uh, פעם הבאה שירצו uh, להשתמש ב, ב, uh, בחשבון הזה בשביל להיכנס למחשב, יצטרכו לקחת את הסיסמה החדשה של הלאפס. Uh, האופציה השנייה זה uh, לעשות reset לפסוורד ולעשות log off. ל-managed account. אוטומטית uh, נתנו שמונה שעות, אם הוא עדיין מחובר אחרי שמונה שעות, או שעה לצורך העניין, אז עושים לו איפוס סיסמה וגם לוג אוף, לוג אוף אינטראקטיבי מיידי נקרא לזה, ל-managed uh, account. Uh, והאפשרות השלישית והכי uh, uh, <laughs> מוקשחת נקרא לזה, זה לעשות ריסטארט למחשב. ונראה לי שזהו, די סיימתי. כן, כן, רק שאלות אחרונות, ממש ככה לסיום, סגי שואל, קשור ולא קשור ללאבס, אבל כל העניין עם יוזרים, שאני מעוניין לתת להם לוקל אדמין יש פתרון יהודי. האם יש פתרון יהודי? אז יש, אולי נוכל לעבור על זה בסשן הבא, בעתיד. יש כמה כלים, אני אוכל להמליץ על הכלי של אינטיון, למרות שזה רישו, רישוי נוסף, אבל זה, זה עושה עבודה מדהימה, זה end point privilege management, אפשר לנהל. Uh, לאיזה יוזר uh, שהוא לא אדמין לוקאלי, יהיה uh, הרשאה uh, לעשות פעולות ספציפיות או לגשת לסרוויסים מסוימים או פרוססים מסוימים בתור אדמין. Uh, כן. אז, אז יש איזשהו מענה לזה. Uh, אפשר אולי בעתיד לעשות על זה סשן. אוקיי, okay. uh, שאלה של אלכס. Uh, The default administrator comes as a disabled account without a password. will it enable it. אוקיי? אז זה החשבון בריבת מחדל שמגיע מושבת לסיסמה. האם אפשר? האם לאפשר את זה? האם זה יאפשר? בהחלט. אז אני לא בטוח שזה ההגדרה, שיש לנו פה את ההגדרה הזאת. אני... לא. Uh, לפי דעתי הוא לא שולט uh, על הכרגע לפחות. Yeah, זה, זה, זה גם משהו שיגיע בעתיד בילטין בתוך לאפס, לשלוט האם האקאונט הוא enabled או disabled, uh, אבל זה אפשר לעשות uh, במקום אחר. Uh, לשלוט עם ה-account to unabled או disabled. אני uh, יכול אולי להראות את זה, uh, אם יש לנו שנייה. אז אפשר ליצור קונפיגוריישן פרופייל, פוליסי, תחת, אני חושב שזה תחת המיניסטריטיקציה, בוא נעשה את ה-settings קטלון. טוב, שי, קיבלת תשובות כבר מ... קיבלת תשובה מחייני. מה התשובה? זה נשמע? שי שאל ארגון שיש סביבה היברידית, עם איידי ג'ון פלוס היבריד, האם ניתן להגדיר את כל המשתמשים מהאינטיון entune Labs? אז חיימנה עובד מעולה גם בהייבריד. לגמרי. אוקיי. יש פה אקאונטס, אם לא, שנייה. אם לא אפשר להרחיב את זה, לא נעשה בפעם הבאה. כן, אבל אני יכול, אני שנייה אחת אכנס לפרודקשן, אם אני יכול, כי יש לי את זה כבר מוגדר פה. שנייה אחת אני אראה. משהו, לא נותן לי כלום, מוזר. לא, אוקיי. הוא רוצה קצת להתעכב עכשיו. עוד רגע, נחכה. האם ניתן לתת מדיניות שונות לכל מיני קבוצות? עוד פעם? סליחה. האם ניתן להכיל מדיניות על, זאת אומרת, נגיד מחשבים של מנהלים יקבלו מדיניות, נגיד, על כל 30 יום? מחשבים של עובדים כל 60 יום או משהו כזה. כל כמה זמן הם עושים רפרש? מול אינטרנט? כן, או סיבוכיות של סיסמה, או על הלאפס הכוונה. אה, על הלאפס. אז כן, אפשר לשים פוליסי שונה, לאפס פוליסי שונה לדוויסים שונים, כן, כמובן. אם אפשר עוד שאלה אחרונה, האם ניתן להגדיר, זאת אומרת שאלדסקי, אין לו גישה לכל המחשבים לראות את הסיסמאות, פרט למחשבים של נהלים בכירים? את הסיסמאות של הלאפס, כן, אני... רק תדאג תורי את לעשות את זה ברמת הרשעות הויו וכאלה. נכון, אז, אז, או אז או... ב... ב... בצד של אינטיון, יכול להיות שזה יעבוד גם בצד של אינטיון, כי אינטיון ניגש ל איי-די, ל... אז כן, אפשר לעשות את זה, אם ב איי-די יש מה שנקרא administrative units, AU ולא OU, שבו ניתן להכניס קבוצות או דווייסים או יוזרים מסוימים לתוך administrative units, ובעצם להפריד את הגישה של לדוגמה helpdesk Admins, שיכולים לנהל את כל היוזרים הרגילים, או הדווייסים הרגילים, הם לא יכולים לגעת ב-Deviceים או ביוזרים שנמצאים באדמיניסטרייבי Units, ורק מי שאתה נותן לו הרשאות לנהל את, את האדמיניסטרייבי Units, יוכלו לגשת לדברים האלה. אז כן, אפשר לעשות את זה עם אדמיניסטרייבי Units. בשמחה. <שמע> <שמע> טוב, זמן זה... לסיכום? כן, אה, זה כן. לא אה. כל כך... הוא אה, לא רוצה לשחק איתי יפה? אה, אוקיי. עכשיו הוא נותן? אה, עכשיו כבר לא. <laughs> טוב. אז כן, זה, זה, זה זמן טוב להגיד. לסיכום. אנחנו כבר עשרים דקות אחרי, והשעה היא כבר לא שש, <laughs> אז בואו נעשה איזשהו סיכום. אה, אופיר, קודם כל תודה על סשן מעולה ומעניין ופורה. <גש> תודה לחבר'ה שהצטרפו, לאלה שנשארו עד עכשיו, חובכם נשארתם, אז תודה. אנחנו נמצאים בקבוצת וואטסאפ של אינטיון פרו, אנחנו נוציא אותה מהקומיוניטי שאי אפשר להצטרף אליה. אופיר נמצא שם, וחיים נמצא שם, ויודה נמצא שם, אז יש שם הרבה הרבה חבר'ה טובים שיענו על המון סוגיות ושאלות. ואנחנו נעדכן אתכם על נושאים נוספים במיט, למיטאפים הבאים, נשלב חבר'ה נוספים. ואם יש, כמובן ההקלטה תעלה יומיים, שלוש בערך. אוקיי. שוב עדין, הקבוצה נכון מלאה, אבל ברגע שנוציא אותה מהקומיוניטי, יהיה אפשר להצטרף אליה. אז נעשה את זה ממש עוד כמה דקות. תודה רבה אופיר, תודה שלמה. בשמחה, תודה רבה לכולם. אני יכול, אם מישהו רוצה, מוזמן לשלוח לי הודעה, אני יכול לשתף את המצגת ועוד נושאים נוספים. כן, אנחנו נשתף את המצגת בקבוצה. אוקיי, בשמחה. תודה רבה. מעולה.